לבית חולים סורוקה הובאו שתי ילדות בנות 11 ו-13 על ידי אביהן. הילדות הובאו לאחר שנכנסו, נפצעו מרסיסים. הילדה בת ה-11 נפצעה באופן קשה ביותר מרסיסים בבטנה. היא מנותחת בשעות אלה, ובהחלט ניתן לומר שנשקפת סכנה לחייה. יש לה פציעות באיברים פנימיים, פציעות קשות ביותר. הילדה בת ה-13 נפצעה מרסיס ברגל, רסיס גדול שפגע ברגלה, והיא תנותח מיד לאחר תום הניתוח של הילדה.